אם אין קבר במורד. ואנחנו עם המאזין אלון משערי תקווה שביהודה ושומרון המשוחררת. כן, אלון. רציתי לשאול, שפטל, אני מאזין לך כבר הרבה שנים, ואתה תמיד אמרת, התרופה לדיקטטורה של בג"ץ, 61 אצבעות בכנסת. נכון. נכון? נכון מאוד. קיבלנו סמך ד'. כן. ואנחנו עכשיו רק מתרחקים מלעשות משהו, אפילו לא לחסל, לעשות משהו, אפילו סמלי, אפילו למראית עין. מתרחקים מזה. אני לא מסכים. עוד מילה אחת, מה? אני לא מסכים, ותכף אני אסביר, אבל תמשיך, אתה רוצה לומר עוד משהו. אהרון ברק הלשין על בנימין נתניהו, שהוא ידידו הטוב ביותר של שלטון החוק, והעורך דין של נתניהו איים עליו שאם הוא לא יפסיק את הרפורמה, הוא יתפטר. אני רוצה לדעת אם יש קשר, אולי יש פה איזו עסקה, אולי מישהו מכר אותנו, וגם ה-64 לא מספיקים לנו. ולמה אני צריך להצביע ליכוד אם כל פעם בא איזה סוס טרויאני אחר שהוא בא מקדימה, הוא בא מכולנו, אני לא יודע מאיפה הוא בא, מצביעים ליכוד, ואתה לא יודע מה אתה מקבל, תיבת הפתעה, כל פעם דבר חדש. אז תראה, קודם כל, לגבי העניין, למה אנחנו צריכים להצביע ליכוד, או לצורך העניין גם לא ליכוד, גם בציונות הדתית או אפילו בעד המפלגות החרדיות. אנחנו בכל מקרה לא צריכים, אלא חייבים, להמשיך ולהצביע בעד אחת המפלגות הלאומיות, כי אחרת תהיה לנו את ממשלת הזדון הארורה שהייתה לנו פה שנה וחצי. נכון, תראה, אבל אחרי זה תקום רגע, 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 רגע אחד, תראה, סליחה. בוא ניקח שני דברים שהממשלה עשתה בפועל בזמן האחרון, בחודש האחרון. אחד, קבלת חוק ביטול הגירוש מצפון השומרון. רק בגלל זה שווה היה להצביע בעד אחת ממפלגות המחנה הלאומי. אצל היודנראט שהיה כאן, זה לא היה קורה אלף שנים, להפך. שתיים, הובטח תקציב בתקציב המדינה בסדר גודל של 3.5 מיליארד שקל לשיפור תשתית הכבישים ביהודה ושומרון, בראש ובראשונה לכביש 60 והפיכתו לכביש דו-נתיבי לכל אורכו. שוב, דבר אדיר שיכול לקרות רק בממשלה לאומית. עכשיו בוא נחזור לרפורמה. אכן, אמרתי ואני חוזר ואומר, כדי לבצע את הרפורמה צריך לפחות 61 חיילים. ברוך השם, יש לנו 64. ולכן, יש להודות על האמת, ואסור להתכחש ולהסתתר מהאמת. לא ציפינו כולנו שכל מוקדי הכוח במדינה, בעוצמה כזאת, יקומו נגד הרפורמה. עוד יומיים היו מעבירים את זה, וזה היה מאחורינו. ישראל קטמה, ביום 64 קולות. זה ממש לא נכון. זה ממש לא נכון. היה פה אז היו 62, היו 63. לא, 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 לא. היה 61, היינו מעבירים את זה ושוכחים את זה. לא, קודם כל... מישהו עצר את זה, מסיבה לא נודעת, אני עד עכשיו לא מבין למה. אני לא מבין. אני אסביר לך למה. הסיבה היא כי היה פה מומנטום שהיה מביא לנפילת הממשלה. הכיצד? הוא היה מביא לנפילת הממשלה באמצעות השביתה הכללית במשק, הפוש... היא לא חוקית, השביתה לא חוקית. השביתה לא חוקית, אבל לא היה לך... היא הייתה אמורה להסתיים עוד לפני שהיא התחילה, אבל בגלל שנתניהו... אבל לא היה לך יועץ משפטי שיפנה לבית משפט כדי להוציא צו. שפטי, זה חלש, זה לא משכנע, זה האמת, אבל לא משנה, תמשיך. עזוב, היה פה פוטש צבאי, היה פה איום... של כמות לא ידועה אבל לא מבוטלת של סירוב לבצע פקודות היה בצבא. פה נתניהו ששם שתי ידיים על ההגה ורגל על הברק, זה מה שהיה פה. לא, שום דבר אחר לא היה נתניהו פה. שם שמחזיק את עתירת החקיקה. נתניהו שם רגל על הברקס משום שהייתה חובה לשים רגל על הברקס, משום שאתה לא היית יכול להעביר את הרפורמה, משום שבמומנטום שנוצר נגדה בגץ היה פוסל אותה.
בגץ גם היה פוסל אותה. יכול להיות שהשיחות אצל הנשיא זה רק תירוץ למה אנחנו לא צריכים להמשיך עם החקיקה? לא, אנחנו נמשיך עם החקיקה. גם זה לא. זה יהיה יותר לאט, משום שאנחנו לא צפינו ולא נערכנו לעוצמת ההתנגדות. צריך להכיר בכך. צריך להכיר בכך. לא צפינו ולא הערכנו אף אחד מאיתנו, גם לא אני כמובן. ואם היום תהיה הפגנה של 300-400 אלף, אז השתכנעו שצריך לעשות את זה? גם בלי הפגנה כזאת השתכנעו לעשות את לא, זה. לא, אבל מה יהיה אחרי הפגנה? אבל הפגנה כזאת מראה שהרוב הגדול של העם הוא בעד הרפורמה, וחובה לבצע... או שסתם הולכים להפגין. לא, לא, לא הולכים סתם להפגין. הולכים להראות שהעם הצביע בעד הרפורמה, והוא רוצה שהיא תתבצע, אבל עלינו להודות. היא תתבצע יותר לאט. אני לא רוצה לשמוע את האבל הזה, אבל באמת, אני מעריך אותך מאוד. לא שכנעת אותי, ברדוגו לא שכנע אותי, כל ערוץ 14 לא שכנע אותי. אין לנו ערוץ תקשורת שיבוא ויגיד את הקול האמיתי שלנו, למה כולם שופרות של נתניהו, וזה עצוב וזה כואב מאוד. אני ממש לא שופר של נתניהו. זה, אתה פשוט פוגע בי כשאתה אומר את זה. סליחה, אני מנצל, אני מעריך גדול שלך. מעריך גדול, אבל הבאת 64. אני ממש, ממש, אבל לפני שתי תוכניות מתחתי ביקורת קשה ביותר על נתניהו, לא בהיבט של עצירת הרפורמה באופן זמני, אלא בהיבט של התפקוד של הממשלה מול הטרור הערבי. ועכשיו אנחנו נעבור למאזין הבא, הלא הוא מיקי.